שבת אנחנו קוראים פרשת החודש, כך שמה, שבת החודש, פרשת החודש, לפני ראש חודש ניסן, כהכנה לקראת פסח. ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם, ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כן, המצווה הראשונה שהשם מצווה את כלל ישראל קשורה בזמן. אתם פותחים מעכשיו יומן חדש. חודשים אחרים, שנים אחרות, הכל אחרת. וכאן באה המצווה הראשונה שעם ישראל מצטווה מיד, קורבן הפסח. קורבן הפסח הוא המצווה הראשונה, כי המצווה של החודש זאת מצווה על בית דין. בית דין מצווים לקדש את החודשים ולקבוע את התאריך בהתאם למולד של הירח. וכאן באה המצווה פרטית על כל יהודי ויהודי. דברו אל כל הדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה ויקחו להם איש, שא לבית אבות של הבית. ומה מעשו איתו? מה יעשו עם בסה? ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל בין ארבעים. כולם צריכים לשחוט את השה. למה? למה לא איזה בהמה אחרת? אולי עוף? התשובה, השה היה אלוהים של מצרים. הצעד הראשון שאתם צריכים לעשות כדי להפך לעם של אלוקים, להתנתק מאותה עבודה זרה שהיא של מצרים. לחתוך, גם אם יצא דם. החיתוך, השחיטה, היא התנתקות. והיא הייתה סכנה מאוד גדולה. להתגרות בעם המארח. אין נסבך תואבת מצרים לעיניהם ולא הסכלונו, כך אומר הכתוב, כן, לקחת סיכון. ולא זו בלבד. ולקחו מן אדם ויתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים מה שיוכלו בהם. כן, אותם יהודים שדוגלים באמונה צריכים להתגאות בה, צריכים לפתוח בהשם, לשים את אדם בחוץ. כל מי שעובר רואה את אדם. יודע, כאן יש יהודי ששחט את האלוהים שלי, עכשיו נעשה לו פוגרום, נהרוג אותו. קחו את הסיכון. נחלקו הדעות עם זה למשקוף בפנים ובחוץ בין הפרשנים השונים. וגם צעד נועז יותר, ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש. למה דווקא צלי אש? אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל מים, כי אם צלי אש, עוד פעם אזהרה. צלי אש נותן ריח למרחקים. ראיתם ודאי במדורה, ראיתם אנשים עושים על האש ריח למרחקים, ובייחוד בלילה. קחו סיכון. לא רק השכנים יראו את אדם וידעו שאתם מאמינים באלוקים ובוגדים בסה האלוהים שלהם. משפילים אותו עד עפר ושוחטים אותו. לא רק הם. כל הסביבה, מרחוק ומקרוב. ועל פי היגיון צריך להיות עליהום, טבח, פוגרום. קחו ביטחון בשם. וכך בהמשך. והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את אדם ופסחתי עליכם ולא יהיה בכם נגף למשחית בהכותי בארץ מצרים. ובהמשך. והגעתם אל המשקוף לשתי המצות מן אדם אשר בסף, ועבר השם מן גוף את מצרים וראה את האדם על המשקוף ושתי המזוזות ופסח השם על הפתח ולא ייתן המשחית לבוא לבתיכם. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע באיזה בית נמצא יהודי?
וראה השם? הקדוש ברוך הוא רואה את הכל. מה בא הפסוק להגיד? הקדוש ברוך הוא יראה מי הוא יהודי שגאה ביהדותו, מי הוא יהודי שבוטח באמונתו, אותו הוא יציל, עליו הוא יגן. כל האחרים ימותו כמו כל המצרים. כל האחרים ימותו, הבכורים שלהם כמו המצרים. ואז ויקרא למשה ולאהרון פרעה, ויאמר קומו צאו מתוך עמי, גם אתם גם בני ישראל לכו עבדו את השם כדברכם. זו התפנית. עם ישראל לא מקבל שום דבר בחינם. שלוש מתנות אמרו חז"ל ניתנו לישראל. תורה וארץ ישראל ועולם הבא. וכולם לא ניתנו אלא על ידי ייסורים. על ידי ייסורים. הנה כאן המצווה הראשונה. מתוך פחד. מתוך אימה. השכנים אומרים לו נעשה בכם פוגרום. והקדוש ברוך הוא עושה נס, וארבעה ימים הם לא יכולים לקום מהמיטה כל המצרים האלה. הם בכאבים וייסורים נוראים, שיתוק מוחלט. כי לא יטוש השם את עמו, ונחלתו לא יעזוב. לא. אבל למי? למי שבוטח בו. למי שלא בוטח בו, אין שום ביטוח. אין שום הגנה. וזהו הניסיון של כל העם הזה, מאז ועד היום. למי נסרה ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו? כשניסיון העשירי, החמור מכולם, לשחוט את בנו. שאין לאדם דבר יקר מזה. האדם אוהב את בנו יותר מאשר את עצמו. ורבות רבות סיכנו הורים את חייהם כדי להגן על ילדיהם. הניסיון של אברהם, אב הרחמים, אברהם, דם. נהרות של דם שפך ישראל. לכן אנחנו קיימים. אבל לא כולם, לא כולם. וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. פרשו חז"ל, 1 מ-5, 20%. 80% לא רצו, 80% לא, טוב לנו במצרים, יש לנו כאן חיים טובים, קהילתיים, עבדים, לא חשוב, בסדר, נסתדר, לא רוצים הר סיני, לא רוצים. מה הסוף שלהם? הם מתו שם, הם מתו. אנחנו צאצאים של אותם שסבלו, של אותם שסיכנו, של אותם שמתו, נשחטו ונטבחו. זה היה תמיד, גם לפני 500 שנה, ב-1492, כשספרד גירשה את מי שלא רוצה להתנצר, גירשה. התנצרו 200 אלף איש באותו יום, וכמה שהם לפני כן התנצרו עוד 100 אלף, מתוך ה-600 אלף שהיו בספרד. 300 אלף מסרו נפשם לגירוש, רבים מתו באוניות הקטנות, בספינות, בים, בהכל. אנחנו צאצאים של אותם אנשים. ויתרו על הבתים, ויתרו על הכלכלה, על הממד החברתי, על כל מה שהיה. מי לנו גדול מרבי יצחק אברבנאל, מגדולי הדור? היה שר האוצר הספרדי. הציעו לו להישאר, הוא יקבל פריבילגיה מיוחדת למרות שהוא יהודי וישמור על דתו ועל אמונתו, הוא סירב, הוא עזב. אותו דבר קרה לו אחר כך בפורטוגל, שגם היא גירשה את יהודי המאוחר יותר, הוא עזב. השבת הזאת היא לא רק קביעת תאריך החודש לכם, בעשור לחודש זה היה בשבת הגדול, לכן נקרא שבת הגדול. שהחליטו אותם שהחליטו לקבל את האמונה במלוא תוקפה על אף
הסיכונים הריאליים שהיו בה. מה זה ההפך? כך נוסדה האומה. קום וצאו מתוך עמי. מה זה ההפך? זאת נאמנות של האדם לעמו, לאלוקיו, לתורותיו, למצוותיו, בדרכם של אברהם, יצחק ויעקב, ואותם שבע דורות שמי אברהם ועד משה, שבע דורות. מה זה ההפך? אותם 80% שהחליטו להישאר, למרות שהם הרוב, 80%. לא הרוב קובע, רבותיי. לא הרוב. אנחנו צאצאים של המיעוט, תמיד היינו מיעוט. כי אם לא היינו יותר גדולים מהסינים היום. כי עליך הורגנו כל היום. אנחנו עם. זה לא משנה כלל מה הרוב מחליט ומה הרוב יעשה. ממש לא. לא התחשבנו ברוב, לא בצרפת, ולא בגרמניה, ולא איפה שלא יהיה. ולא בבבל, ולא באשור. אותם שהתחשבו ברוב, נטמעו, התבוללו. איך קוראים להם? הם ייפגעו, מה אני יכול לעשות? ייפגעו עכשיו ממה שאני אומר. הייתה כאן קבוצה של נוער, לא דתי בשבת. והם גררו אותי, זה לא היה ברצון. אז מה אתה אומר על הרפורמים, מה על רפורמים? אחר כך בא להגיד לי, תשמע, נפגעו מה שאתה אומר. אתם מה אתם רוצים? אתם צחפתם אותי. יהודה אמרתו של אריסטו, אני מאוד אוהב את אפלטון וגם את סוקרטס, אבל אני אוהב את האמת יותר מכל. אמרתי להם שמורסי העם היהודי. לפי חשבון שעשיתי ב-200 שנות קיומם, זה כבר יותר 200, לפחות 20 מיליון מעם ישראל הם הוציאו להתבוללות. והיום הרבה הרבה יותר. ובכן, כותב ספר מלאכי, פרק ב' פסוק י' א', אומר הנביא מלאכי, שלפי דעת חז"ל זה עזרא הסופר, בגדה יהודה ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כי חילל יהודה קודש השם אשר אהב ובעל בת אל נכר. אתם שומעים? בגידה. הנביא קורא לדבר הזה שאדם מתחתן עם גויה בגידה, בגדה יהודה. הרמב״ם, כשהוא מסכם את זאת בהלכות איסורי ביאה, ספר קדושה, הלכות איסורי ביאה פרק י' ב', הלכה ד', כל הבועל גויה בין דרך חתנות, בין דרך זנות, עונשו מפורש בדברי קבלה, כלומר בדברי הנביא, ככה הם נקראים הנביא עם קבלה, שהוא בקראת, שנאמר כי חלל יהודה את קודש אשר, אשר האב הוא בעל בת אל נכר, יחרט השם לאיש אשר יעשה. קראת. הנה למדת שבועל גויה כאילו נתחתן לעבודה זרה, אתם שומעים? כאילו הוא התחתן עם הפסל בעצמו מעבודה זרה. שנאמר הוא בעל בת אל נכר, לא בעת. בן של איזה גויה, בת של איזה גויה, איזה משפחה של גויים. את האלוהים שלהם בכבודו. חתן עם עבודה זרה. ונקרא מחלל קודש. ממשיך הרמב״ם. אבון זה אף על פי שאין בו מיתת בית דין, על יקל בעיניך. אלא יש בו הפסד שאין בכל הרעיות כמותו. שהבן מן הגויה אינו בנו, ודבר זה גורם להידבק בגויים שהבדילנו הקדוש ברוך הוא מהם, ולשוב מאחרי השם ולימול בו. ובכן, הוא מעביר בשפה שלנו אמלך את נפש יהודי
אל הגויים. אבנים מאותה גויה היו גויים לכל דבר. לקח זרע קודש של עם ישראל, להעביר אותו לרכוש האויב, לכל עמי תבל. אלה דבריו של הרמב״ם. דבר הזה גורם להידבק בגויים, שיבדלנו הקדוש ברוך הוא ולשם מהם אחרי השם למעול בו. כלפי מה הדברים אמורים? בואו תראו את האקטואליה של הדברים האלה. יש מלחמה בעולם. מלחמה בין רוסיה הגדולה ואוקראינה, כביכול הקטנה, כביכול החלשה. ומי יצר את המלחמה? לא פוטין, זלנסקי. זלנסקי הוא יצר את המלחמה. הוא מוצא כגיבור לאומי, גיבור עולמי. והכי מעניין, הוא יהודי. מוצא כיהודי. יהודי שגאה ביהדותו, הוא לא מסתיר אותה כמו אחרים. נקרא כאן משהו שהוא מעבר לגבולות הדמיון. אוקראינה שהייתה מאז ומתמיד, ועד היום, מדינה אנטישמית, בחרה נשיא יהודי. מישהו יכול להסביר את זה? מישהו היה מאמין בזה? אף אחד לא. הייתם שואלים האם זה אפשרי? לא, אבל עובדה. העם הזה האוקראיני שמיליון וחצי יהודים, הוא שחט. מי שרוצה יקרא את הפרוטוקולים של משפט דמניוק. מהיהודים? מיליון וחצי הם שחטו. את הגיבוי נתנו הגרמנים, אבל את העבודה עשו האוקראינים. הם הרבה, הרבה יותר אכזריים. הרבה, הרבה יותר אנטישמיים מהגרמנים. עוד מיליון וחצי נהרגו במשך 1,000 השנים שיהודים גרים באוקראינה. בפוגרומים, בשחיתות, למין תחתת עדי חמליצקי. ואחר כך עוד רשעים ארורים. פטליורה, הרבה הרבה. והנה הם בוחרים יהודי לנשיא. בלי רקורד בכלל. זה גם מין סיפור מוזר. ואינם שסיפר בדיחות בטלוויזיה, זה הכל. ואיתה מחלטתי לקרוא אותו לנשיא. אז תראו מה קורה שאדם חסר ניסיון מדיני נהיה נשיא. היהדות שלו נגמרה. הוא יהודי, כי אמא שלו הייתה יהודיה. אבל הוא הלך להתחתן עם גויה. יש באוקראינה 100,000 יהודים, כלומר הוא יכל למצוא יהודיה אילו רצה. הוא התחתן ב-2003 לאדריכלית, רוסיה. ויש לו ילדים, בת 17, בן 9, הם גויים גמורים. הוא ניתק את עצמו ברצונו החופשי מהעם היהודי, אז מה אתם קוראים לו יהודי? 3,500 שנה מאברהם אבינו, אולי 3,700, נמשכה השרשרת, עד שבא זלנסקי וחתך אותה. בגדה יהודה, נכון, הוא נאמן מאוד למולדתו החדשה לאוקראינה, הוא מוכן להילחם, להקריב את הכל, בן אוקראינה, אבל את העם היהודי הוא נטש. אמר פעם איש חכם, שבעבר יהודי היה מי שהוריו יהודים. היום יהודי זה מי שבניו יהודים. מי שבניו יהודים. לא מי שהולך ולוקח גויות ויוצא פורש מן היהדות לעולם נוכרי לחלוטין. לכן אמרתי, אם אני הייתי אומר את המילה בגד, תקם עליי כל צעקה גדולה. זה הנביא אומר, זה הרמב״ם אמיתי, וזו המציאות האמיתית. זו המציאות האמיתית.
וכאן קורה דבר מוזר. ישראל נחלצת בשביל אוקראינה, שיבואו לכאן, שיגורו כאן, מה שלא זוכה שום ישראלי שגמר את הצבא. אף ישראלי שגמר צבא לא מקבל דירה בחינם. תגור באוהל סיירים אם אתה רוצה. אתה רוצה בית, לך לאמריקה, לוואלי בלוס אנג'לס. למה? בכל תולדותיה אוקראינה הצביעה באום נגדנו. נגד מדינת ישראל. ב-2016 פרסם משרד החוץ האוקראיני גינוי חריף מאוד נגד מדיניות ההתנחלויות של ישראל. למרות שראש הממשלה אז היה יהודי, קרויסמן. מעולם הם לא עזרו לנו. אפילו לא להרים את היד בשבילנו. למה מגיע להם כל זה? הסיבה פשוטה. אלה שלמעלה רוצים כאן משהו יותר גויים, זה הכל. זה הכל. אותם שבאים אלינו, הם רוצים מקלט, הם לא מאוימים. כשאדם צפוי למוות, להרוג אותו בארצו, מקובל בעולם, הוא נקרא פליט. הם יכולים להמשיך לגור שם. רוסיה לא מאיימת עליהם בתור אדם פרטי. ברוב חוצפתו, בשידור לכנסת, אמר זלנסקי, שמה שקורה שם זה כמו השואה שקרתה ליהודים. סליחה, היהודים נרדפו בגלל שהם יהודים? על לא עוול בכפם? חיפשו אותם במערות ובשיחים? מישהו מחפש איזה אוקראיני להרוג אותו? הייתה לפוטין דרישה. אל תכניסו צבא זר מערבי לגבולות המדינה שלי. אתה יכול להסכים עם זה, אתה לא יכול להסכים עם זה. זאת שאלה תיאורטית. אל תחתום ברית עם נאטו. זה. אני לא יכול להגיד שאני לא מבין את זה. סליחה, גם ישראל אומר אותו דבר. ישראל אומרת, אני לא רוצה צבא איראני על הגבול שלי. כל הפעולות של חיל האוויר בסוריה, הם למנוע כניסת צבא איראני. למה הוא לא יכול להגיד אותו דבר? אני רוצה למנוע כניסת צבא אמריקאי לגבולות אוקראינה, מה שאתם אומרים. ומה שאמר הנשיא קנדי, כשרוסיה הכניסה טילים לקובה, מי שזוכר. יגיד מי שיגיד, לא מסכים, זה לא נכנס לפוליטיקה. אז אתה סחפת את העם שלך למלחמה. אני אומר לכם, תאמינו לי. יום יבוא זה ייגמר, לא יודע איך, ייגמר. תקום שם אנטישמיות ולא רק שם נורא. תגידו, היהודי הזה סיבך אותנו במלחמה. הוא, ולא אחר. הוא. דיברתי כבר בתחילת המלחמה. שהקדוש ברוך הוא סיבב, ששני עמים שאלף שנה הם אנטישמיים, הגדולים ביותר בהיסטוריה, יותר מספרד. יהרגו אחד את השני. הנביא אומר, ושכסחתי אשור במצרים, אחד ילחם בשני. זה לא מקרה. והמנצח על התזמורת זה יהודי. הוא גרם. הוא הדליק את הפתיל, שגרם לפיצוץ. הוא לא בסדר, לא יחתם ברית עם נאטו, ושלום, מה אתה רוצה? הפתגם אומר, מי שיוצא למלחמה, שיתכונן לריח אבק שריפה. זלנסקי כבר 3 שנים ראש נשיא, וכמו שציינתי בעבר היו ראשי ממשלה, בכל אוקראינה עדיין הסמל של חמלניצקי נמצא. כן. יש עיר בשם חמלניצקי, יש מחוז, הוא על הסוס הגדול נמצא בקייב, בכיכר המרכזית, בכל מקום שתרצו.
אותו דבר פטליורה הוא גיבור לאומי. איפה אתה, זלנסקי? למה אתה לא מבאר את זה? כשהקומוניזם סולק מרוסיה, ישר לקחו את העיר סטלינגרד, שינו את שמה חזרה לשם הקודם. מחקו את זכרו של סטלין מכל המקומות. כל הפסלים הגדולים שלו נופצו, רוסקו. כאן זה לא נעשה. אותו אדם שדם בידיו, שהודיע שאני ארוג את כל היהודים באוקראינה, והוא כמעט הצליח לעשות את זה, שלא תהיה טעות. בצורות אכזריות, הרבה יותר מהנאצים. הנאצים לא היו רבע, ועשירית אכזרים. תקראו את הספרים מאותה תקופה. נו. אז מתי שאתה צריך אותם, אתה נזכר בנו? המלחמה של רוסיה וקוראין זה משהו לאומי. זה לא משהו סוציאלי, משהו שבאים לדכא אותך, כלום. אתם אומרים, אוקראינה, אנחנו רוצים שהדגל שלנו ימשיך לתופף, אתם אומרים, ככה, בסדר. עצמאות לאומית. אבל הלאום שלך, זלנסקי, זה משהו אחר. הלאום שלך זה יהודי. ובו בגדת כשהתנתנת עם הגויה. וכאן הוא נתפס כאיזה יהודי. למה? אני אסביר לכם. ועוברים לנושא השני. כאן נרתמים בכנסת, בממשלה, בדעת הקהל, לתת לגיטימציה לרפורמים. אבל רבותיי, הם בגדו בארץ ישראל. הם היו אויביה הקשים ביותר של הציונות, כי היה מאבק אידיאולוגי בין שתי השקפות פסולות. הציונות טענה שיהדות זה לאום ולא דת. הרפורמים טענו שזה דת ולא לאום. מאבק עצום היה. אבל גרוע מזה. בוועידה של הרפורמים הוא עברה החלטה שהוא עד כמה סנהדרין של נפוליאון. מותר ליהודי להתחתן עם גויה. לכתחילה, לא בדיעבד. אין יהודי חייב לעשות ברית מילה. אבל כתוב בתורה שזאת חתן עם גויה. זה רק אם היא עובדת עבודה זרה כמו שהיה פעם. אבל אם אותה גויה היא מונותואיסטית, היא מאמינה באלוקים אחד, מותר. כלומר ביודעין, לא במחתרת, קמו והתירו להרוס את עם ישראל, בגדו בשפה העברית, כתבו את כל הסידורים בגרמנית, באנגלית, בצרפתית, בכל שפה שנמצאים. אמרו לארץ ישראל לא נחזור לעולם ועד, בגדו בירושלים. בכל הסידורים מחקו את המילה ירושלים. אין ולירושלים אחד השוב, אין ובני ירושלים ירקות, אין. אמרו, מה? למי יש פנטזיה לחזור לאיזה ארץ אסיאתית מנוונת? חסרת תרבות. ברלין זאת ירושלים. פרנקפורט זאת ירושלים. ולכן לבתי הכנסת, בתי התפילה שלהם, הם קראו טמפל, זה בית מקדש, כי בית מקדש לא יקום יותר. אז מה אתם רוצים מקום ליד הכותל? הלא ירקתם עליו, הלא השפלתם אותו, קצת כבוד. לא, אף אחד לא יזכיר להם, כי כסף מתאר ממזרים, וכסף מתאר רפורמים, הכל זה כסף. אני דיברתי בשדר, הייתי בארצות הברית. ופעם ראשונה פגשה אותי איזה עורך הדין אחת, שבמקרה, וזה בית בסן דיאגו, של פרופסורית ישראלית שחזרה בתשובה, וביקשה שאני אעשה אותו ערב הרצאה אצלה בבית באנגלית,
ואז היא אמרה, תראה, יש כאן איזו אישה שבאה ללמוד, אז אולי תדבר איתה. קראו לה פרלה. אחרי כמה דקות של שיחה, קרה לי דבר כזה בעולם. התברר שאנחנו היינו באותו גן ילדים בגרמניה, שנת 48-49. והיא טלפנה כבר לאמא שלה מיד לקנדה, משפחה, חמש בנות התחתנו עם גויים, גם היא היה לה בעל גוי. אבל היא חזרה בתשובה והילדים שלה כולם דתיים. ואז אמרה לי, תראה, אני חברה בקהילה הרפורמית, אולי אתה מוכן לבוא, אני אפגיש אותך איתם. לקחה אותי, דיברתי, אתה מראיתי להם בעליל. הם הודו לי. איך אומרים? לא לפרסום. שהכל מה שתפש אותם זה הכסף. לא יכול להתגבר ליצרה של הכסף. הם יודעים שהכל שטויות, הכל רמאות, הכל הבל. הם יודעים מופע אמת. אבל הכסף יענה את הכל. הם הודו לי. אבל נתנו להם לגיטימציה. אין בגדה יהודה. כן, כאן המדינה. המדינה, אני לא מדבר כבר על אנשים פרטיים. באה ונותנת לגיטימציה לאנשים שעושים את העם היהודי ביודעין. תחת החופה עומד כומר בפינה הזאת, אני אראה לכם תמונות. אני לא אומר לכם דברים, סתם. תמונות. אני אראה לכם את הפרסומים שלהם. בפינה הזאת כומר, בפינה הזאת רב, ומחתנים את היהודים מגויה. ברור שאם אנחנו מייבאים היום גויים מכל העולם, אז אין שום שבא שנאסר אותם. מדינת ישראל באה, פנתה לאומות, לאחר מלחמת הראשונה, מלחמת העולם, והשיגה את הצהרת בלפור, לבנות בית לעם היהודי, אבל לא לעם האוקראיני, ולכל המתבוללים למיניהם. באה הסוכנות היהודית, פנתה לאום בכ"ט בנובמבר, ואולי סקסס, תאשרו, תצביעו מדינה, בקושי רוב דחוק, עושה גרוב להקמת מדינה יהודית, אבל היום הם חותרים להקמת מדינה כל תושביה. תושביה. בפרשת קדושים, בסוף הפרשה, כתוב ככה. והייתם לי קדושים כי קדוש אני השם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. ופרשו חז"ל והובא כאן ברש"י. אבדיל אתכם מן העמים להיות לי. אם אתם מובדלים מהם, הרי אתם שלי. אם לאו, הרי אתם של נבוכדנצר וחבריו, ותגלו מארץ הקודש. מורי ורבי, גדול הדור, הרב שך זיכרונו לברכה, היה חוזר ואומר, אנחנו הציונים האמיתיים, אנחנו גורמים לכך שנמשיך לגור בארץ ישראל, כל אותם אחרים גורמים לגלות, אומרים שלא תהיה גלות שלישית, אמר הרב שך, איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? זה לא כתוב באף מקום, כאן כתוב לא ככה. אם לאו הרי אתם של נבוכדנצר וחבריו ותקלו מארץ הקדושה. כן, כל אותם אנשים שגורמים ויוצרים ומעודדים התבוללות, הם מאיימים על המדינה וקיומה, על העם וקיומו, שלא תהיה טעות. אני לא מפחד לא מהאטום האיראני, ולא מהחמאס העזתי, ולא מהחיזבאללה הלבנוני. ממש לא, לא ירנו שומר ישראל. אני מפחד מזה. כי מילה אחת בתורה יותר אמיתית מכל הפוליטיקות, אתם רואים. כשאנחנו מתקרבים לפסח, מה המוטו של פסח?
קומו צאו מתוך עמי, אמר פרעה. והתנתקו. מי? אותם יהודים שסיכנו נפשם להקריב קורבן פסח. אותם יהודים ששינו את הלוח. אני נוהג לכתוב על צ'קים את התאריך העברי. כשאני מגיע לפקידה בבנק עם התאריך העברי, ישבת אותי, מתי זה כבר היה, זה יהיה, זה עבר, אני לא יודעת מה זה אלול, מה זה תשרי, אני יודעת ספטמבר, אוקטובר. כן. תבדקו במכתבים שכל הכופרים המשכילים לפני 120 שנה, יש ספר נקרא כתבים לתולדות קיבת ציון של דרויאנוב. מאות ואלפי מכתבים. כולם כתבו תאריך עברי. לא, לא עזי. הם עזבו את הדת, אבל שמרו את הלאומיות. אבל היום שפכו את האמבטיה עם התינוק ביחד. הדת כבר עבדה, והלאומיות בתהליכי פשיטת רגל. אוי לנו, או כולנו. עד כמה הדבר מצער? ובקלות בארץ ציינתי מקודם, בדם ודמעות. הנה עכשיו מה עושים? אנחנו לא חייבים לאוקראינה כלום. שום דבר. שמה מביאים אותם? יש לכם עודף דירות? סליחה, לישראלים צעירים אין דירה. פעם, בשנת 96, זה סיפור ארוך. אז ישבתי עם הרב אלבס, שיהיה בריא, מול ראש הממשלה, הוא עוד היה באופוזיציה, אריק שרון. ואמרתי לו, הגיע הזמן שאתם תפסיקו להיות גזלנים. אמרתי, מי זה אתם? אמרתי, הימין והשמאל ביחד. למה לא מגיע לבחור ישראלי אדמה לגור כאן? למה אתם מוצאים את העיתוי המתאים לגזול ממנו אז עשרות אלפי שקלים, היום מאות אלפי. היום חצי ממחיר הדירה זה הקרקע. למה? מגיע לו רק ארבע אמות אם הוא ימות, אם הוא ירק במלחמה, מגיע לו אדמה, אבל לחיות לא מגיע לו? אתם גירשתם 1.5 מיליון ישראלים, מלח הארץ, לחוץ לארץ, כי אין להם מקום דירה. בחיי האדמה שלכם היא? מי נתן לכם את הזכות לעשות מנהל מקרקעי ישראל? זה של אבא שלכם האדמה? האדמה, הוא קנו אותה בכסף של סבא שלי. סבא שלי שם בקופסה הכחולה שקרן קיימת? בדמים או בדם? של בחורים צעירים? מי שמכם? כל משבר הדיור זה רק הממשלה שמה, שלא תהיה טעות. הוא פקח עיניים, אמר לי, אתה צודק, אני מביא את זה למרכז הליכוד להכניס למצע. אמרתי לו, תחלקו את ארץ ישראל כמו שישוע חילק אותה לכל אחד, שיש סחר חופשי בקרקעות, המחירים ירדו, תהיה תחרות. אתם מספיק כולת, הספסר הכי גדול. קח את המספר שלי בחווה, תתקשר להם ביום שישי אחרי צהריים, אני אגיד לך, אני ידעתי מה תהיה התשובה. תראה, הוועדה לא אישרה את זה, אני ידעתי. כי העשירים נעשים עשירים יותר, והעניים נהיים עניים יותר. אם היו מורידים את מחיר הקרקע לאפס, וגם את המיסים אמרתי לו, אתם צריכים להוריד. בחור צעיר לא, לא, לא וילה. 75-80 מטר מגיע לבחור שגמר את הצבא. עם מחיר עלות, כל אחד הייתה לו כאן דירה, והארץ הייתה מלאה אנשים טובים. שאל אותי, מה אתם רוצים בשביל החרדים? תצביעו ביבי. אתם לא רוצים כלום לחרדים, רוצים לכולם. כולם. שתפסיקו להיות צחתנים. ועושקי הקהל, אתם העשירון העליון, לא משנה של מה. של הון ושלטון. והנה, יש את התוצאות. אנחנו יצאנו ממצרים לבוא לארץ ישראל, ארץ הקודש. בדקו, אלעל, אינטרסנט כלכלי. החרדים בחוץ לארץ יותר מ-75% ביקרו בישראל. הרפורמים פחות מ-15%.
אומרים שזה לא מעניין אותם, בשביל מה צריך לנסוע לכאן? יש פיליפינים, יש תאילנד, יש אנטארקטיקה, מה? כי אין להם שום זיקה כאן. אז בכותל הם צריכים מקום. זה הכל הפגנת כוח של הון. והבדלתי אתכם מן העמים. ככה אומר הפסוק, והבדיל אתכם מן העמים להיות לי. אתם מובדלים מהם. כל תנועת הרפורמה היא לא כך, אלא הפוך, להתחבר אליהם, להיות כמותם, מכירת חיסול של העם היהודי. אבל רבותיי, כמו שהמצרים לא יכלו עלינו, ולא האשור, ולא בבל, ולא הרומא, ולא הנוצרים, ולא המוסלמים, תאמינו לי, גם הרפורמים לא יכלו עלינו. אלה ברכב, אלה... אנחנו בשם השם. אבל צער, צער, כמה כואב הלב על כל נשמה. ובייחוד ממש, הם לא ידעו בכלל הנוער. רפורמים, ואיך אתה מדבר נגדם? אז כמה בנות שלחו להתארח כאן אצל משפחה שאתם מכירים? הייתה שם אישה אחת מחוץ לארץ, והיא העמידה אותם במקום, הסבירה להם מה זה באמת, אחר כך אמרו, פתחת לנו את העיניים. הבנתי ששם, באותו מקום של הקבוצה שהייתה כאן, היו שם דרשנים ומרצים רפורמים. הדלת פתוחה לפנים, רבותיי, בכל מקום. איך? כסף. כסף. החודש הזה לכם, ובייחוד חג הפסח שמתקרב ובא, הוא החג של הלאום היהודי, של האמונה היהודית שהייתה ותמשיך להיות בקרבנו. וכולנו מתפללים יום יום, ירושלים עירך ורחמים תשוב. וכולנו מצפים יום יום, כל יהודי אומר אחרי תפילת שחרית, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. היום אצלי כאן איזה אברכת בחור שהוא למד כאן בעבר, היום יש לו בית ספר גדול לקחתה, אני אומר, תשמע, אני רוצה לבוא אליך בליל הסדר, אמרתי לו, בקו, אתה מוזמן, אבל אם אני אסתכל בבית המקדש, אני לא יכול להיות כאן, צריך לדבר עתיקה. אני מקווה שאני כהן, ועד השנה אני אקבל סידור עבודה בבית המקדש, יבואו מיליונים של קורבן פסח, של כבשים, ואנחנו בעזרת השם, כולנו נראה את כל עם ישראל חוזר בתשובה שלמה, וישיב לבבות על בנים, ולב בנים על אבותם, ונזכה לישועה השלמה, גם בעולם, לא יישא עוד גוי גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, ועושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום על כל היהודים, וגם על כל הגויים. אמן.